הוא נולד בתל אביב, בנם של לאה ואהרון. אמו נפטרה שהיה רק בן 12, אז החליט לעזוב את בית אבא ולעבור לקיבוץ כיסופים, שם למד לראשונה לנגן. בצבא ויתר על קורס טייס והלך לפקד בשריון. הוא בעיקר אוהב להלחין ולכתוב לאחרים, אבל גם מופיע ושר בעצמו. ערב טוב, אבי ומדינה, מה נשמע? ערב מצוין. וואו, תשמע. מה בעצם, אני רוצה להתחיל איתך דווקא מאחורה. שמונה אחים, אבא, מה אתה זוכר מהאבא, אימא, הבית, מה אתה זוכר מהשנים האלו? אני זוכר את כל הדברים הבולטים שנשארו חקוקים לי בזיכרוני. כמו מה? ומה ששכחתי, שכחתי. כן, נכון. אבל איזה סוג בית הייתם? הייתם בית חם, בית... היינו בית שהאימא לא הייתה דתייה מי יודע מה. אבא כן. אבל הוא קבע את הטון. הייתה אישה שכל הזמן צחקה. עם כל הקושי של שמונה ילדים לגדל, לחבס בפיילה, לשלוח לבית הספר, להכין להם תיק, תשמעי, היא כל הזמן צוחקת. כל הזמן חכה. הייתם בית שמח. כן, כן. אבא שלי היה יותר עסוק בפרנסה, במוזיקה, כי הוא היה זמר, הייתה לו להקה, הוא היה מופיע, באירועים משפחתיים של תימנים בעיקר, והוא היה חזן של בית כנסת. וואו. וחוץ מזה, הוא היה תוקע בשופר לאשכנזים בחולון. מדהים. לא היה להם תוקע, אבא שלי היה תוקע. היה בעל תוקע. כן, בימים נוראים. והיה לך גם אח נוסף שהוא היה קטן ממך, ובגיל 3 הוא נעלם. שנה וחצי. שנה וחצי. כן, אלעזר נולד אחריי, נפל מהמיטה, לקחו אותו לבית חולים הדסה. למחרת ההורים שלי הלכו לבקר אותו, אמרו להם, הוא נפטר. טוב, תביאו את הנפטר שנקבור אותו, אמרו להם שכבר קברו אותו. טוב, איפה הקבר? שלחו אותם לאיזה כתובת בנחלת יצחק בתל אביב. וזה הסבירו להם שאין מצבה ואין שם, כי זה קבר אחים. בקיצור, עבדו עליהם. ולא יודעים, עד היום איפה? לא. גם אף פעם לא חיפשנו. למה לא? אבא שלי קודם כל קרא את כל התמונות של הילד הקטן הזה. הוא לא רצה להיזכר. הוא התחיק את זה, אף פעם לא דיבר על זה, ורק כשבגרנו, ידענו ככה. בדמיון, במעומעם. במעומעם, כן, שהיה דבר כזה, והוא... אתה זכרת אותו כילד? לא. לא. אני לא זכרתי אותו כילד. אבל אמא שלי נפטרה, כשהייתי בן 12 בערך, ולא היה לנו גם מסמכים, אפילו שהוא קיבל צו, הוא קיבל צו גיוס בגיל 16 וחצי, משהו כזה. הביתה בחולון, לחולון זה הגיע. פעם אמר לי איש קבלה שיש לי אח שהוא נחטף, והוא לא מכיר אותי, ואני לא מכיר אותו. אמרתי לו, כן, אני שמעתי מאבא שלי ומהדודה שלי. והוא אומר לי, אתה יכול למצוא אותו אם אתה רוצה. אמרתי לו, האמת היא שאני לא רוצה. למה לא? איפה הוא גר? הוא גר בסביבות צפת, כך הוא אומר לי. הוא אומר לי, האיש קבלה. ואם אתה רוצה, אתה יכול למצוא אותו. אז אמרתי לו, החיות שלי הן... מבררות בעניין, הן מתעסקות, אומרת, לא, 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 חייב שלך, אתה, אם אתה רוצה, אתה תמצא אותו. אני לא רוצה למצוא אותו. אבל למה? אני לא מצליחה. מה נמצא? איש בן 68, שמי יודע מי גידל אותו, מי יודע איזה שפה הוא מדבר. אבל ההורים, אח זה אח, לא? ההורים שלי כבר מתו, זה לא ישמח אף אחד, הוא זר לנו, אנחנו זרים לו. מי צריך את כל זה? לא יודעת, לסגור מעגל? זה, המעגל הזה... סגור. אף פעם לא נפתח. ואז אמא נפטרה בגיל 12, אתה זוכר את הרגע הזה שאמרו לך שהיא נפטרה? כן, אני לא רוצה להיזכר בו שוב. היה כזה קשה. בואי נלך הלאה. לא, זה היה... אני טיפוס מאוד, אני לא רוצה פשוט... שמח, אוהב את החיים עכשיו. לא שאני שמח, אני כזה ריאלי, אני ריאלי עד
עד כדי גועל נפש. כי אני רואה כל דבר בצורה ריאלית. אמא שלי נפטרה, מה אני אמור עכשיו לעשות? לבכות, לצרוח, להיות עצוב וזה. זאת ילד בן 12 אמור לבכות, לצרוח ולהיות עצוב. אז כן. לא צרחתי ולא בכיתי. אז חבל. וזו הייתה עובדה, זה לא חבל. זו הייתה עובדה. אני לא, בבכי שלי אני לא יכול להחזיר אף אחד. בבכי שלי אני לא יכול... זה נשמע לי מילים שמישהו אמר לך. שאתה בתור ילד בן 12, מישהו אמר לך, לא בוכים, לא זה, לא זה, לא זה. ילד בן 12 אין לו הבנות כאלה. בכלל לא. אני הייתי ילד בן 12, הייתי דתי עד אז, ומשאל, מאותו רגע שאלוהים לקח את אמא שלי, אמרתי, הכל חרטה. כל מה שלימדו אותנו, תעשה טוב, אז תקבל טוב, זה חרטה הכל. לא מאמין, הפסקתי להיות דתי. כן, הפסקתי להיות דתי. וואו. המשכתי, כאילו, כל מה שאמרו המבוגרים, כל... בסדר, יש בהם גם דברי חוכמה, אבל כשמתחילים להחליף את הקדוש ברוך הוא, עד כאן אני רוצה לשמוע. לא, אף אחד לא מחליף את הקדוש ברוך הוא. אבל אתה מחובר לקדוש ברוך הוא, זה לא... אני מחובר לקדוש ברוך הוא, כי זה נוח לי להיות מחובר לקדוש ברוך הוא, כי אין לי למישהו אחר להתחבר, כשישיב לי על כל אותם שאלות שאף אחד לא יכול להשיב לי בעולם הזה. אז אני אומר, אלוהים, אלוהים יעזור, אלוהים יודע, כל מיני דברים כאלה. יש את האלוהים, אבל מתחתיו... אני לא רואה אף אחד שיכול להחליף אותו ולהגיד לי במקומו מה עליי לעשות. אני מבין את האלוהים, אני יודע מה הוא היה רוצה. איך אתה יודע? אני יודע, יש לי שכל, אלוהים נתן לי שכל. אני לא צריך לשמוע מאחרים שילמדו אותי, אני יודע בדיוק מה הוא היה מצפה ממני. מה, אתה מתכוון כאילו על המצוות? על זה אתה מדבר? אני לא מדבר, מה זה מצווה? אני שואלת, על זה אתה מדבר? להיות בן אדם. להיות בן אדם זה... להיות בן אדם, להיות איש ישר, להיות איש שהוא חיובי, שהוא שותף, שהוא עוזר, שאין לו קנאה, שאין לו שנאה, שהוא לא צבוע. אני יודע בדיוק מה אלוהים רוצה. ואת זה אני מקיים. ואם יש גן עדן, שתדעי לך שיש לי כרטיס חופשי. כן? ספר לי. מה זאת אומרת? מה אספר לך? איך אתה יודע שיש לך כרטיס חופשי? אני יודע, אני יודע שמה שאני עושה, טוב בעיניו. בסדר. אני בטוחה. אבל אני כן אחזור איתך קצת אחורה. שנה אחרי אבא שלך מחליט להתחתן, ואתה בגיל 13 החלטת באמת לעזוב את הבית. הרגשת שזה... לא יודעת. תשמעי, קודם כל אחיה עזר. אחיה גדול. בן כמה הוא היה? הוא היה שנתיים גדול ממני, בן 15. וכשהוא עזב, קודם כל זה שאימא שלי לא בבית, זה היה מוזר. עד שאבא שלי ניסה, סבתא שלי באה והחליפה אותה. עכשיו סבתא שלי, זו הייתה כמו אימא שלי. פתאום באה אישה זרה. אני לא מקבל את זה. ברור. אז החלטתי ללכת עם אח שלי. ולאן הלכתם? הלכנו לא רחוק. היינו די קרובים. היה איזה בית של איזה חבר ש... של אבא שלי, שאמר לנו, אתם יכולים לגור פה, בינתיים תשמרו על הבית, כי אף אחד לא גר פה. והיינו שם שנתיים. מדהים. כן. ואז החלטת לעבור לקיבוץ? ואז סיימתי את בית הספר היסודי. הייתה לי, עברתי את בחינות הסקר, קיבלתי סטיפנדיה, ועם זה התקבלתי לקיבוץ. ושם למדתי את התיכון. אתה רצית קיבוץ או... הייתה לי בת דוד שהייתה בקיבוץ הזה, והיא שכל הזמן שיגעה אותי שאני אבוא לקיבוץ. כי יש בית ספר בקיבוץ, לומדים בו תיכון, חמישית, עד כיתה י' ב', וזה נוח וזה כיף, אתה תהנה. באתי. זה מאוד שונה מהבית שהיית, זאת אומרת, פתאום קיבוץ. שונה לחלוטין. זה לא... אני לא משתכנע בגלל שמישהו אמר. אני בוחן את הדברים. כן, הלכת לנסות. אני בוחן, לא, את התורה שלהם, את המניפסט הקומוניסטי שלהם, דרך החיים של הקומונות, גם באירופה, גם בישראל. למה אתה חושב שהקומוניזם נכשל? כי זה לא אנושי, זה לא נורמלי. זה לא טבעי לאדם. זה מאוד טבעי, רק אם יש את הקדוש ברוך הוא שם. לא, זה לא טבעי לאדם, תפסיקי להכניס את היד, אל תאשימי אותו בכל דבר. לא מאשימה, להפך, אני אומרת, אם היה להם את הקדוש ברוך הוא, זה היה עובד, בעל הסולם, זה אומר. בסדר, נגיד, למה אין הרבה קיבוצים דתיים?
איזה כיף להתמקח איתך. כן. אביא, הוא כיף שבאת. כן, תמשיך. על מה? תמשיך, אז רגע, אז התחלת לנגן שם. בעצם בקיבוץ גילית את עולם המוזיקה. בכלל לא. לא, אבא שלך היה חזן. כל הזמן הייתי בתחום של מוזיקה, נהפוך הוא. בכיתה חמישית או שישית הביאו מורה למוזיקה שיבחן את התלמידים של הכיתה, למי יש כישרון לנגן, ללמוד לנגן על איזה כלי, ואני נמצאתי, לא מוזיקלי. אתה? כן, על ידי אותו מורה. גדול. אז שלחתי לאבא שלי גלויה, אמרתי לו, תשמע, המורה אמר שאני לא, אין לי חוש מוזיקלי. אני לא אגיד לך מה הוא אמר, אבל אחרי שבוע הוא היה... בשפה ברורה. כן, אחרי שבוע היה בקיבוץ, זה יציאה חריגה של אבא שלי לנסוע באוטובוס, 100 קילומטר דרומה, הביא, קנה לי גיטרה חדשה, הביא לי, הוא אומר לי, זה היה אוטובוס שבא פעם ביום, בשעה אחת, ובאחד וחצי הוא יוצא חזרה לתל אביב. בא, אומר לי, אתה לא צריך... שילמדו אותך, אתה יכול ללמוד לבד. שם את הגיטרה, הלך לתחנה של האוטובוס וחזר באותו אוטובוס. ובאמת למדת לבד? לא, לא למדתי לבד. הייתה מישהי בקיבוץ, בשתי כיתות מתחתיים, שגם היא למדה. והיא התחילה ללמוד גיטרה. לי הייתה גיטרה, היא הייתה יוצאת מהשיעור, הייתי בא איתה לחדר, בחדר שלה, ומה למדת היום? הייתי לומד, הולך מתאמן. וככה כל שיעור שהייתה מסיימת אותו, הייתי באה לחדרה ולומד את מה שהיא למדה באותו יום. וכשידעתי חמישה אקורדים, זה היית צריך יותר כלום. מספיק לי, על חמישה אקורדים אני הלחנתי 200 שירים, אני חושב. מדהים. כן. טוב, אנחנו כבר נדבר על באמת על כל העשייה הענפה שלך, ואנחנו נצא קודם להפסקת פרסומות קצרה. וכשנחזור, אנחנו נדבר עם אביהו על הלחימה במלחמת יום הכיפורים, וכמובן, כמובן על המוזיקה. אל תלכו לשום מקום, אנחנו כבר חוזרים. חזרתם אלינו, אני כאן עם אביו. בוא נדבר רגע על הצבא, הגעת לשריון, למרות שהתקבלת לקורס טייס בכלל. לא, וויתרת על הקורס טייס, לא הרבה מבטרים על קורס טייס. כל השנתיים שלפני הגיוס שלי, חלמתי להיות מפקד טנק. היו לי חברים שהתגייסו לפניי, והם היו בשריון, והם היו מספרים לי את הסיפורים, הטריפו לי את הדעת. אמרתי, אני רק מפקד טנק. עכשיו, טייס לא בא בחשבון אצלי, כי אני לא אוהב להיות באוויר. אני לא אוהב להיות בין רקיע ל... אז איך עברת את הקורס טייס? עברתי את כל הזה, עברתי את כל המבדקים. כשהייתי צריך לנסוע לתל נוף, אז אומר לי, יש שיחה עם פסיכולוג, פסיכולוג אומר לי, נו מדינה, עברת את המבדקים, נו, אתה עכשיו הולך להתחיל את הקורס בתל נוף. אמרתי לו, אני אשתדל שלא. הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, אני לא רוצה להיות טייס. הוא אומר לי, איך זה? כולם רוצים... אמרתי לו, אני לא רוצה להיות טייס. אני... אז מה אתה רוצה להיות? אמרתי לו, אני רוצה להיות מפקד טנק בשריון. שכן. הוא אומר לי, אתה בטוח? אמרתי לו, כן, בטוח, 100%. אז אני אשחרר אותך מהקורס. אמרתי לו, אני אשמח מאוד. ואז שחרר אותי מהקורס. אתה חושבת שנתנו לי שריון? הם לא נתנו לי שריון. שלחו אותי למבדקי קומנדו ימי. וואי. כן. קומנדו ימי... לא רציתי להיות קומנדו ימי, זה לא העניין שלי, העניין שלי זה מפקד טנק בשריון. בסוף הם נכנעו לי, והגעתי לשריון. נהניתי מכל רגע. כן? ואני יודע שיש הרבה חיילים, במיוחד בתקופה ההיא, שבשבילם שריון זה היה גיהנום, במיוחד טנקים. כי מה? כי זה מכונה מסורבלת, כבדה, שצריכה הרבה הרבה טיפול, ויש לה הרבה רג'קטים, ויש לה הרבה בעיות של מנוע וסחיבה ושרשרת. ואתה עובד כמו חמור, כדי לדאוג שהטנק יהיה במצב תקין. ויש שם משמעת שאסור, זה כלי של איזה מיליון שקל, יותר ממיליון שקל, מה אני? ואתה אחראי עליו. אבל אני אהבתי. ואז מלחמת יום הכיפורים, אתה במילואים? אני, כן. יצאתי לבסיס שלי, ליד באר טוביה. אני הייתי שייך לחטיבה 217, גדוד 113 של אסף יגורי.
זה אותו מגץ במלחמה הזאת ב-73 נפל בשבי. עם עוד הרבה חיילים מהגדוד שלנו. ירדנו, אני חושב, הייתי בין השלושה טנקים הראשונים שירדו לדרום, כי אני באתי מוקדם. אני הבנתי מהזה שהג'יפים והטנדרים מתחילים להסתובב ביום כיפור בשכונה שלנו, ואנחנו גרים ליד שכונת אנשי קבע, צבא קבע. וראיתי שהם מסתובבים, הבנתי שכבר הכנתי לי את הפקל שלי, את הדל שלי, ולבשתי את המדים שלי, וחיכיתי. היית מוכן. הייתי מוכן, כן. אז הוא אומר לי, בא אליי, זה המפיץ, הוא אומר לי, עוד רבע שעה באים לאסוף אותך. אמרתי לו, אני לא מחכה רבע שעה, תאסוף אותי עכשיו. עליתי לרכב ונסעתי איתו. עשיתי עוד את הסיבוב של לקרוא לכל מיני אנשים שהתכוננו. ואז הגעתם ממש למלחמת יום הכיפורים. כן, הגענו למלחמת יום כיפור. אתה ניצלת ממש בנס ואיבדת המון חברים. להגיד לך שאני יכול לספר לך מה היה? אני לא יכול לספר לך. למה? זה סיפור כזה. אני לא נפרדתי מהמלחמה אפילו ליום. אני כל הזמן הייתי בחזית. טנק ועוד טנק ועוד טנק ועוד טנק, ארבעה טנקים אני החלפתי, ארבעה צוותים החלפתי, ותמיד יצאתי בלי שריטה. אני יצאתי בלי שריטה. אז איך אתה מסביר את זה? זהו, שאני לא יודע, לא יכול להסביר את זה, אלא אם אני אאמין בכוחות ששומרים עליי, שישנם וכפי הנראה, כי אין שום סיבה בעולם שאני לא אהיה תחת מצבה היום. כל כך הרבה הזדמנויות היה למצרים להפוך אותי לפגר, ואף פעם הם לא הצליחו. וזה היה מוות בטוח, כאילו, אתה עומד מול 50 טנקים, במרחק של 100 מטר, אתה לבד, אין לך ירי, ואתה יוצא מזה בלי שריטה. לא רק זה, אתה גם משמיד 7 כלים כבדים שלהם ועוצר להם התקפה של גדוד. ואני טנק לבד, בודד. אני צריך להיות המפקד של הטנק, אבל באותה סיטואציה בחרתי להיות תותחן, כי אני צלף. אמרתי, זו, אני יורה. והמתק שעמד למעלה נהרג, כי חטפנו פגיעה ישירה. אני הייתי ראשון שצריך לחצות על גשר הגלילים, עם הטנק שלי, ובסוף איכשהו העבירו אותי להיות 7, איזה חצי שעה לפני החצייה, והראשון נפל לתוך המים, בדיוק נפל ארטילריה לתוך המים, הפכה את הגשר, מין תנועה כזאת. כל מיני ניסים ונפלאות היו לי אני לא מספר לך הכל. שמלא. לפחות 20 פעם הייתי צריך למות במלחמה הזאת. ולא יודע איך, כאילו כבר לא צריך לעשות כלום. לא משנה מה הייתי עושה, הייתי יוצא טוב. ואתה לא שואל, כאילו, אתה לא... זה לא גרם לך לחשוב, רגע, איך זה קרה לי? למה זה קרה לי? מה זכיתי? מה... את הנפלא ממך, אל תחקור. זה נכון. אני לא יכול להגיע לשום תוצאה. אני רק יכול להאמין ב... אבל... אז במה אתה מאמין? שמה? שהייתה השגחה מלמעלה? אני מאמין אני מאמין שזאת השגחה. זאת השגחה שפעמיים אמרו לי. כל מיני כאלה קבליסטים פעם אמרו לי, כשהייתי צעיר יותר, אמרו לי, יש לך 3 משגיחים. ויותר מאוחר, יש לך 5 משגיחים. אביו, מה עשית? מה עשית טוב? כפי הנראה, אני עושה טוב. מסקנה. זה לא חייב, זה יכול להיות גם זכות אבות. זה יכול להיות שלא עשית כלום ויש לך זכות אבות, אנחנו לא יודעים. אנחנו באמת, אבל אין לדעת. אני לא יודעת מה השרשרת שלך, מי יש לך שם למעלה, איזה סבים, סבתות. אבל כתוב, איש בעמונו יישא, לא? כתוב גם את זה. נו, נכון, בבקשה. נכון, נכון. בוא נדבר על מוזיקה. מצד אחד אתה יושב פה, מספר לי על מלחמה, על קור רוח, על מפקד, על טנקים. מצד שני אתה אמן, אתה רוח, מנגן, מוזיקה. זה, יש בך הרבה צדדים. את יודעת למה אני עושה גם מוזיקה וגם נלחם? כי אני ריאלי. נכון, אתה מאוד ריאלי. אני כל הזמן ריאלי. שמי, כשאני יורה בטנק, במלחמה הזאת לפחות,
אני לא נסער, אני לא נפעם, אני לא מתרגש, אני עם סיגריה בפה, על שים, הכנסת, בום, טח, פוצץ. אז רוזנר היה טען קשר שלי, אבל הוא היה טען קשר, כמו סוס. אם לא המהירות שלו, יכול להיות שהיינו לא מדברים עכשיו. ברוך השם, אנחנו מדברים. את מבינה? והכל זה בקור רוח. כן. לא בהיסטריה. אין, אני לא... אני עומד נוכח המציאות. אוקיי, אבל מוזיקה זה משהו אחר. מוזיקה זה לא קור רוח. זה גם כן ריאליות. נכון. אתה צודק. כי אם את רוצה לתאר מצב מסוים, את לא... אני בכל אופן, לא כותב מילים מהעולם שעבר, או מהעולם הבא, או מדמיין כל מיני סיטואציות ומדמיין... לא, ריאלי. אני כותב כתיבה ריאלית. באמת התחלת ככותב ומלחין. אבל תראה, הכתיבה שלך, זה מרגש. אתה אומר לי, אני ריאלי, אני ריאלי, אבל הטקסטים... כפי הנראה, הריאליות היא מרגשת. אוקיי, יכול להיות. יכול להיות. אז, אבל רצית, התחלת כותב, מלחין וזה, ואז באיזשהו שלב התחלת לבצע את ה... התחיל לשעמם לי לכתוב. פרשתי מיהלומים, הייתי אני, את ההון שלי עשיתי ביהלומים. היה לך מלטשה. הייתה לי מלטשה, היו לי פועלים, הרווחתי כסף טוב, ואמרתי, בשביל מה אני צריך להסתובב במקומות עם האבק השחור הזה, די מספיק יש לי. ואז פרשתי והתחלתי... היו יותר מדי זמרים שביקשו ממני שירים ולא יכולתי לעמוד בלחץ. כי המוזיקה הזאת התפתחה. נכון. בהתחלה הייתי לבד. כאילו זה שכותב לכולם, כי אין אף אחד, אף אחד לא מוכן לכתוב בסגנון הזה, כי התקשורת לא אוהבת את זה. אני, זה לא מעניין אותי מה התקשורת אוהבת, אני יודע מה אלה שמקשיבים למוזיקה הזאת אוהבים, ויש הרבה כאלה. אז התחלתי לייצר, פתאום, בהתחלה היו 5 זמרים, לאט לאט נהיו 10, 20, די, אני כבר לא יכול, אחרי 16-17 שנים, כבר היו קרוב ל-100. וואו. איך אני יכול? אני יכול להסתבך עם כולם. כלומר, מי... למה, כתבת לו, לא כתבת לזה, נכון, לא כתבת לזה. אני רציתי את השיר הזה, אני רציתי את השיר... חבן, אתה לא את השיר הזה, לא יפה, מה הייתי? כן, בדיוק, בדיוק, בדיוק. אז אמרתי להם, אני כבר לא כותב, הפסקתי לכתוב. איך שיצאתי מהיהלומים? הפסקתי לכתוב, כאילו, אני לא הפסקתי לכתוב, כתבתי. אבל כדי לא להסתבך עם אף אחד, התחלתי להקליט. הדבר הראשון שהקלטתי זה היה את פרחי גני, היו שם 28 שירים, שהיינו צריכים לעשות את זה בטריו, זוהר ארגוב ושימי ואנוכי. וואו. אבל זוהר נפל באמצע, אז נשארתי רק עם שימי, והאמת היא ששימי דחף לעשות את זה, אני כאילו ויתרתי. אז עשינו את זה, וזה היה כל כך מוצלח, גם במחירות של האלבום. ויצאנו להופעות, וההופעות היו דבר בלתי רגיל, בהצלחה. אז המשכתי לכתוב. עכשיו, שימי לא רצה, התחיל להיות כאילו צמד. שימי לא רצה להיות צמד, הוא רצה להישאר כוכב. לבד. לבד, כן, ופתאום, בתוך שנה וחצי הוא הפך להיות צמד, כבר לא רוצים לשמוע את שימי לבד, איפה אביו? ולא רוצים לשמוע אותי לבד, איפה שימי? את מבינה? כן. זה כאילו... אז רצינו לא לקבע את המצב הזה, אז נפרדנו. והיינו עושים גם... וגם. הופעות פרטיות וגם הופעות משותפות. ואני חושבת שהמאבק שלך, אתה התחלת בעצם את כל הדבר הזה של להילחם ולהגיד, אין כזה דבר זמר מזרחי. חופש ביטוי. אני נלחמתי על חופש הביטוי. חופש ביטוי זה אומר הכל. אני יכול להתבטא כמו שאני מתבטא, ואתה לא צריך להחרים אותי בגלל שאני מתבטא שונה ממך. חוץ מזה, זה לא כלי שלך. זה כלי של כולנו, זה לא כסף שלך, זה כסף של כולנו. איך אתה מרשה לעצמך לשים אותי בצד ולשים את עצמך מרכז הבמה כל הזמן? זה נראה לי לא הוגן, זה לא דמוקרטי. איפה חופש הביטוי, חופש העיסוק? ותראה איך הקערה היא תבחה היום על פיה. לא, היא לא תלכה על פיה. עדיין בתקשורת הקצד המערבי שולט, והוא מסנן את הדברים, והוא... זה לא,
זה לא דמוקרטיה. אבל הקהל מדבר, היום כבר לא צריך את הרדיו. הקהל כבר לא כל כך צריך. אביו, היום הרדיו והטלוויזיה הם לא קובעים. זה... הרשתות קובעים ברגליים, אנשים נכנסים, רואים, אוהבים. יש השפעה היום ל-out of the רשמיות. בטח. כן? כי באמת האינטרנט וכל האמצעים האחרים תופסים מקום יותר גדול מאשר הממסדים. אבל מה שאנחנו משלמים בשבילו, כן, גלי צהל ותאגיד, הוא לא משקף נאמנה את מה שקורה בשטח, גם היום. טוב, לפחות השתפרנו בהרבה. אתה גם כותב ספר, אוטוביוגרפי, נכון? מה זה השתפרנו? מה את שמה את עצמך? במה? לא, ממש לא. אני לא מרגישה כמוך. אני חייבת להגיד לך, אני מסתכלת ביוטיוב היום, אני רואה צפיות. לא דיברתי על יוטיוב. אבל אני מדברת אני לא מדבר, על יוטיוב תכלס. לא אתה שייך... מדבר עכשיו על... יוטיוב מי? לא שייך למממלכה. תגיד. יוטיוב לא שייך לממלכה. כן, נכון, אז אני פשוט לא עוקבת אחרי הממלכה, כי זה, הקהל לא שם. את לא בעניין. לא, אבל אף אחד כבר לא בעניין. כן, הקהל אבל לא שם. מאיפה אנחנו מקבלים תמלוגים? מהיוטיוב? אתה יכול לקבל מזה כסף. כמה? תלוי, תלוי כמה צפיות יש לך, תלוי מה... ל-100,000 את מקבלת גוש וחצי, גוש וחצי, אגורה וחצי. 100,000. מי יכול לחיות מזה? לעומת זאת, כשאתה מושמע... ואתה מוקרן, התמלוגים הם טובים, אתה יכול לחיות מזה. ושם אתה מרגיש שזה עדיין לא השתנה. מה פתאום זה השתנה? יש שיפור, אפשר לומר שיפור, אבל השתנה? לא, לא השתנה. אתה חושב שזה משהו שישתנה? אם זה ישתנה? כן. כן, זה ישתנה, כן. לאט לאט אנחנו... מתאזנים. כן, לאט לאט אנחנו מתאזנים, זה פשוט עם צעיר שעדיין לא יודע איך לנהל מדינה ומה נכון ומה לא נכון, אבל לאט לאט אנחנו לומדים עם הזמן. ובסוף אנחנו נהיה דמוקרטיה. בסוף. אתה כותב ספר, אוטוביוגרפי. אני כותב אוטוביוגרפיה, זה לומר לזכות הקורונה, שהושיבה אותי בבית. זהו, סגרה את כולנו. כן, ומכיוון שזה כך, תמיד רציתי לכתוב אוטוביוגרפיה, אבל דחיתי את זה כל הזמן. בזמן אחר הוא התחיל להציק לי גם חבר שלי, ססי גז, וגם אביגדור קהלני, וגם דוקטור דני ברמאוס, שהם חברים קרובים שלי, למה אתה לא כותב אוטוביוגרפיה? אמרתי להם, מה זה טוב? אבל תצטרך לכתוב דבר, בשביל שהספר יצליח, אתה תצטרך לדבר לא רק ריאלי. אתה תצטרך לכתוב על לא רק עובדות יבשות, ספרים היום אם הם לא תופסים. מה, את קראת הספר? לא, אני לא יודעת, אתה עוד כותב אותו, אני אקרא אותו. הכל ריאלי? הכל ריאלי. טוב, בוא נראה. הכל ריאלי. אז אני כבר למעשה גמרתי אותו. יפה. כן, סיימתי אותו. טוב, אז אני מחכה לקרוא אותו. אני צריך עכשיו לעשות את ה... עריכה וכל הסיום. עריכה, הוצאה, עטיפה, תודות. תודות, זה חשוב. מה היית רוצה שיזכרו ממך? שאלה אחרונה לסיום? מצידי שלא יזכרו. כן? מה אכפת לי? אני כבר מת. מה אכפת לי שזוכרים אותי או לא זוכרים אותי? מה יוצא לי מזה? מצידי שלא יזכרו, למה צריכים לזכור? אני יודע שהם השתמשו בשירים. זה בטוח. אז למה אתה כותב את הספר אם אתה לא אכפת לך שלא יזכרו בשבילך? לא, זה אני אגיד לך, אמר לי... אמר לי אביגדור קהלה, אני אומר לי, תשמע, אם לא תכתוב את האוטוביוגרפיה שלך, היא תיכתב על ידי מישהו אחר, והיא לא תהיה מקורית ולא נאמנה. אז כדי להימנע מדברים כאלה, כדאי שתכתוב אתה בעצמך את האוטוביוגרפיה, כדי שלא יעשו מזה מסחרה. מדהים, זה נכון. זה מה שאמר אביגדור. צודק. תודה רבה, אביו, שיהיה לך בהצלחה. תודה לך שהייתה, תודה לך שהייתה לך סבלנות. מה, מאוד נהניתי, זה היה מרתק, באמת. ותודה רבה לכם שאתם פה איתי בכל ערב, שיהיה לכם לילה טוב.